וסיפרו בערכים על ילדה בת 6 שחזרה בתשובה. איך היא חזרה בתשובה? היא התחילה להגיד להורים שלה שהיא רוצה להדליק נרות שבת, ואמא אמרה לה, תקשיבי, זה אבי, אנחנו לא מדליקים נרות שבת, אנחנו לא דתיים, אנחנו חילונים, לא מדליקים נרות שבת. והיא אמרה, אמא, בואי נדליק, אבל חברות שלי, אני גם רוצה, אנחנו לא מדליקים נרות שבת. ויום אחד הילדה הזאת הלכה למכולת, והיא ביקשה מהבעל המכולת, היא ביקשה אם אפשר לקבל שתי נרות, אם אפשר לקבל שתי נרות, ובעל המכולת אמר, יו, ילדה מסכנה, מבקשת שתי נרות, טוב, נתן לה שתי נרות נשמה. וזהבי הקטנה הלכה לחדר שלה והדליקה שתי נרות נשמה. פתאום אמא רואה שקט מהחדר של זהבי, היא באה, היא אומרת לה, בת שלי, מה את עושה? אז היא אומרת, אני מדליקה נרות, אחד לאבא ואחד לאמא. הם היו מזועזעים עד כדי כך שהאימא והאבא הגיעו לסמינר של ערכים וחזרו בתשובה שלמה. הילדה בת 6 חזרה בתשובה והחזירה בתשובה את ההורים שלה.